חוף הים, תל אביב. יש! הטיילת לכיוון יפו. חוף הירקון. מי שנמצא פה אין לו דאגות. כל העולם עומד מלכת. רק המים הרגועים משפיעים עלינו לטובה. אתם יכולים גם לדמיין את זה, כל אלה שבירושלים, כי הרי רק לכם עשו פה חוף עם שם, חוף ירושלים. אבל מתי הגעתם לפה לאחרונה? בואו בהמוניכם, תציפו את תל אביב. לתל אביבים הגיע הזמן שיגיעו לירושלים הקדושה, המיוחדת, הרב-לאומית. לא חייבים ללכת לכותל. את הכותל כל אחד יכול לשים לו בבית, ישים לו תמונה. כל אחד יכול להתפלל ישירות, לא צריך אבן לשים בפתק. איזה שטות זאת. אגב, יש אתר אינטרנט, בטח אתם יודעים, שאפשר לבקש דרך האתר לשים פתק. נו באמת. מפעילי הטכנולוגיה או מפעילי הטיפשולוגיה?